הולכים ל... שהולכים לצור הדסה, איפה זה צור הדסה? היי ניר. ליד ירושלים. אהלן. אהלן. צור הדסה זה ליד ירושלים, נכון? כן? נכון, המועצה האזורית מטה יהודה, נכון. גיאוגרפיה זה אביב, לא אני, אני באמת, סליחה, מתנצלת. כשאת רוצה לברוח מהפקקים מכביש אחד, או לחליפין לראות יותר טבע ונוף בדרך, את יכולה לעלות מכיוון... אז הכביש של עין כרם כזה? באמצע הדרך לבית שמש, בדיוק, יש לך שמאלה את כביש. נכון. 395, נכון? יום, נסעתי ממנו כמה פעמים בלילה, אלוהים איזה פחד. ואז, חשוך ומפותל. אז תבואי ביום, אתה עיני הרבה יותר. כן, זהו. ואז לקראת סוף הכביש, במבואות ירושלים כמעט, מגיעים לצור הדסה, יישוב קהילתי לא קטן, משהו כמו 5,000 איש היום אתם, נכון ניר? 9,000 תושבים? כל רגע שם מדברים נולדים עוד שלושה. שיהיה, זה גדול. הרחבה שהולך להכפיל את, כן, סדר גודל של 20,000 תוך כמה שנים זה יגיע. וואה, ואומנם התושבים הלכים וגדלים, אבל התשתיות אפס לא ממש משתנות, יש לנו בעיה עם הדואר. נכון, נכון מאוד. הדואר, כן, אנחנו מדברים על שקופית 3x3, ככה... ברוחב לב, ששרתת כרגע 9,000 משפחות, סליחה, 9,000 תושבים. מציאות אי בעייתית, אנשים שם עומדים בתור, בחוץ, בגשם, בחום, בקור. זה סניף ממש? זאת אומרת, סניף של רשות הדואר שיש? זה נקודת חלוקה יותר, זה לא סניף, כי זאת אומרת, אי אפשר לעשות שם כלום חוץ מקבל דואר. אוקיי. אז מה אתם עושים שאתם צריכים באמת לעשות, לא יודעת, לשלם תשלומים וכולי, בהעברות בעלות של רכב? כן, רובנו עובדים איפשהו ליד מקומות העבודה, או תל אביב, או ירושלים, או שקופצים לעיר הסמוכה. זה לא דבר פשוט, זאת אומרת, מי שצריך לעשות את זה, צריך למצוא פתרון. ובעצם הסניף, הנקודת חלוקה הזו פתוחה משהו כמו שעתיים ביום, גם זה לא תמיד נוח. תן לי לנחש, זה שעתיים שהם לא אחרי שאתה מסיים את העבודה, אלא שעתיים בזמן שאתה בעבודה? לא, נדמה לי דווקא לקראת הערב, לא? ניר. גם וגם, יש לקראת הערב, יש גם בבוקר, כן, אבל זה רק שעתיים ביום, ואז אתה נורא נורא רוצה להגיע בתחילת השעתיים, איך שזה נפתח, כי אחרת אתה צריך לעמוד איזה 40 דקות בתור. 40 דקות מתוך השעתיים האלה אתה עומד בתור? משהו כזה, כן. זה מסביר למה ראינו בדף פייסבוק היישובי, קהילתי, אני לא יודע, יש לכם... יש לחבר'ה שם כל מיני אנשים עם בדיחות הומור שחור, כמו אומרים לילדים, יצאתי לדואר, נתראה מחר, משהו כזה. כן, משהו כזה, כן, יצא מובדת... כמו בדיחות על רוסיה הקומוניסטית של פעם, של תבלה את היום שלך בלחכות בתור. כן. כן, לפעמים צריך לחכות המון המון זמן בתור, אבל לפעמים יורד גשם, אז אתה צריך להיכנס לאוטו חזרה, וכל יום בוחרת. עכשיו... עצם זה שנותנים דואר... כי כל ההמתנה היא בחוץ. כן, ההמתנה בחוץ, וגם כשאתה נכנס פנימה, יש מקום פחות עובד ולמי שמקבל את החבילה שלו. הרבה פעמים, בגלל שיש נורא מעט מקום, אז החבילה... קח 90 מעלות את עם הטלפון, כי אתה מתחיל להיות לנו מקוטע. סליחה, הנה עכשיו אני פה, אני בסדר. לא, אני דווקא מקליטה. מה שאני אומר זה שהרבה פעמים גם החבילות לא מגיעות, היות ומדובר בסניף של 3x3 מבחינת המטרז שלו, והוא צריך להכנס הרבה מאוד חבילות, אז פשוט קורה שאנשים באים ולא מקבלים חבילות, או שלא מקבלים הודעה אליהם, או שכבר החזירו אותם. קיצור, יש בלגן טוטלי, זה 70's, הכי 70's שיכול להיות. אגב, יש חדשה מסעירה, לפני משהו כמו חודש, הגיעו מחשב. הגיע מחשב, וואו. משהו חדש. שומעים את ההתרגשות שלך עד פה. מה זה התרגשות? אנחנו ממש בהיסטריה. אני לא בטוח שהוא עובד המחשב, אבל הוא הגיע. זה כבר דבר יפה. הוא הגיע בדואר. כן. הוא הגיע בדואר, לקח לו זמן. דיברנו... אין לנו אלטרנטיבה. זהו, שנייה, נחזור תכף לסוגיית האלטרנטיבה. דיברנו עם עוד כמה חבר'ה מצור הדסה. ההמתנה בצורה מבזה. מחוץ לאיזשהו מבנה קטנצ'יק, בחום, בקור, בגשם. סקים שלמים שלא נפרקו, ממתינים שם בצד. אנחנו מרגישים שהדואר מזלזל מאוד בתושבי צור הדסה. לא מעט פעמים אני עצמי ויתרתי על להגיע לקחת את הדואר שלי, ולא רק בגלל החשש שאני אצטרך להמתין מחוץ למבנה. במבט קטן פנימה יגלה עומס אדיר של חבילות. מדפים עמוסים במכתבים ופקידת דואר מסכנה שרק רוצה לתת שירות, וקשה לה מאוד בגלל העומס והלחץ שנוצר שם. אנחנו צריכים לעמוד שעות בתור,
מעבר לזה, אם קיבלתי חבילה שצריך לשלם עליה מכס, אין לי איך לעשות את זה במקום. אני צריכה לקחת את הפתק, לנסוע לשלם בעיר אחרת, לחזור חזרה ושוב לעמוד בכל התור המאוד מאוד מתיש הזה, רק בשביל לקבל את החבילה שלי. העלינו את התמונות עכשיו לפייסבוק, אני מסתכל... נראה כאילו כל 9,000 תושבי צור הדסה מחכים בתור. אני מסתכלת על התמונות שנמצאות שם בחושך, ואני רק מחפשת את המדורה של הקומזיץ. לגמרי. בקיצור, אתם... ויש, תשמעו, אני אגיד לכם עוד, אני אגיד לכם משהו, הוועד אצלנו באישור שמאוד עוזר ומאוד תומך, גם לנו, וגם הלך באמת צעד, קיבל דרך מאוד משמעותית מול הדואר, הוא מוכן לעזור לו עם ה... עם הנושא של הכשרת השטח, הוא מוכן לעזור להם להציב את השקובית, הוא מוכן לעזור לו בהרבה מאוד דברים, בסך הכל אנחנו מנוהלים על ידי ועד, ועד מתנדב, כן, אנחנו לא, אין פה הנהגה איזה, ובאמת מוכנים לעשות הרבה מאוד דברים כדי שהבעיה הזאת תיפתר. עכשיו, אנחנו פנינו הרבה פעמים לדואר, אני כתבתי מיילים, דיברתי בטלפון, דיברתי עם הדבריות העולבה מתחלפות שמה, ניסינו לפתור את זה, אנחנו מרגישים, שפשוט, מה נגיד לכם, לא כלכלי להם, לא שווה להם, לא סופרים אותנו, כאילו 9,000 משפחות זה שום דבר עכשיו מונופול, אין לנו מה לעשות, אין לנו שום אפשרות אחרת, אז אנחנו עומדים בחוץ, בקור, בחום, פשוט אוכלים אותה. אנחנו ביקשנו תגובת דואר ישראל לעניין הזה, והם אמרו לנו כך, תושבי צור הדסה מקבלים שירותי אשנב באמצעות חנות מנטה בכניסה ליישוב, וכן באמצעות שתי יחידות דואר ביישוב ביתר אילית הסמוך. לצערנו, לפני מספר שבועות נפטרה מחלקת הדואר באופן פתאומי, תגובה כזאת לא קיבלתי עד היום. ולאחרונה נכנסה מחליפתה על התפקיד ונמצאת במקביל בתהליך הדרכה ולמידה. אנו נמצאים בקשר עם ועד היישוב ומטפלים בנושא, כאשר החל מהשבוע תתאפשר מסירת דואר גם בימי שישי בין השעות 8-11 בבוקר. יצוין כי לאחרונה הותר מבנה יביל גדול ומרווח יותר שיוצב במקום לאחר קבלת כל האישורים המתאימים. טוב, כמובן מאוד מצער עניין פטירתה של העובדת, אבל אנחנו מקבלים את הפניות מהתושבים כבר לדעתי הרבה לפני שהאירוע המצער הזה קרה, כך שאני לא בטוח שזה קשור. שתי בשורות יש פה נדמה לי, כן, אחת, יום שישי 8-11 נדמה לי שזה עזרה משמעותית, נכון ניר? זה, וזה קורה כבר עכשיו. אוטוטו, מהשבוע אם אני לא טועה, והם מדברים על מבנה יביל שיוצב, שאלנו אותם מתי, לא קיבלנו לוז. זה בקרוב. אני מוכן לעשות את זה איתכם מעניין, ולהיפגש איתכם פה מתי שאתם תגידו, והרושם שלי זה שאנחנו אולי נשאר עם ה-8-11 ביום שישי, אבל לא עם הרבה יותר מזה, אני חייב לשוב על זה כבר 20 שנה, והבטחות קיבלנו מספיק, אבל... אני מוכן להיות איתך בקשר. אנחנו נעקוב יחד איתך אחרי עניין המבנה היביל, וננסה להבין אם הוא לא יתקיים בקרוב, יתממש בקרוב, ננסה להבין למה ואיפה זה תקוע, הם אומרים לנו שזה יקרה בקרוב. אנחנו בכל מקרה נשמור איתכם על קשר. תודה, ניר. מעולה. תודה רבה לכם. ביי ביי.